ביצירת השער של פרויקט שואה מחושך לאור, הנפילה, ג'ודי שיקגו מציגה נקודת מבט פסימית ואכזרית על העולם שמונהג על ידי ערכים פטריארכליים. אבל ביצירת הסיום של המיזם, קשת שבת, כבר מנשבת רוח אופטימית. היא מציגה דרך שעוברת מחושך לאור. היא מציעה באמצעות העבודה הזו לאמץ ערכים שונים מאלה של הפטריארכיה הנוצרית, והיא מתכוונת לערכים יהודיים ונשיים כפי שהיא מבינה אותם. ערכים שמקדשים אידיאלים של שוויון ואחווה. לפי התפיסה של הערכים האלה יביאו להומניזציה של העולם. היצירה עשויה משלושה לוחות של זכוכית צבועה. בשני הלוחות הצידיים יש כוכבים צהובים שהם רמז ברור לטלאי הצהוב, שמקרינים החוצה את צבעי הקשת, וככה נהפכים לדברי שיקגו לסמל ההתגברות האנושית על הייאוש. בלוח המרכזי של היצירה, השבת היהודית מוצגת כאירוע שוויוני ורב-לאומי. סביב השולחן יושבים גברים ונשים מדתות ומלאומים שונים, בהם ילד שמחזיק יונה, שמסמלת שלום. את האווירה ההרמונית והמשפחתית הזו מחזקות דמויות של כלב וחתול שרועות מתחת לשולחן. בקצה האחד של השולחן עומד גבר יהודי עטוף בטלית, חובש כיפה ומחזיק גביע יין, אבל כולם מסתכלים אל עבר הקצה האחר של השולחן, שבו עומדת אישה יהודייה עטופה בטלית שמברכת על נרות השבת. באמצעות ערכי השלום הטמונים בדימויי השבת, היונה והקשת במסורת היהודית, שיקגו מציעה מסר אוניברסלי של אחווה לאנושות. במקביל, הערכים של השלום נתפסים גם כערכים נשיים, כיוון שהשבת מונהגת על ידי אישה. הנשיות שמציגה כאן שיקגו דומה לזו שמציגות סופרות פמיניסטיות כמו קרול גיליגן, שטוענות שבניגוד לפטריארכיה, הנשיות מביאה קול שונה. הן טוענות שמכיוון שנשים עוברות חוויות כמו אימהות, הריון ולידה, הן מקדשות ערכים של חיים, קהילתיות ושלום, לעומת הערכים הגבריים הפטריארכליים שמקדשים עצמאות, אינטלקט, היררכיה, שליטה, כוח ומלחמה. קרול גיליגן כינתה את תפיסת המוסר הנשית אתיקה של דאגה ואכפתיות. באמצעות דמות האישה שמנהיגה את השבת, שיקגו מציעה מודל שיביא להומניזציה של העולם. באותו הזמן, באמצעות הדימוי של אישה שהיא מנהיגה דתית, שיקגו חותרת תחת היהדות האורתודוקסית הישנה, שמדירה נשים מהטקס או ממנהיגות, וטוענת שרק בכוחה של יהדות שוויונית לשנות את העולם. בשתי היצירות, הנפילה וקשת שבת, שיקגו ממזגת בין הזהויות שלה כאישה וכיהודייה. בהנפילה הן מוצגות כזהויות קורבניות, שבמשך ההיסטוריה הצטיירו גם כשטניות, ואילו בקשת שבת הן מוצגות כדמויות הפוכות, חדורות ערכים של שלום, שוויון ומנהיגות שיכולות להביא לתיקון האנושות. אלה הערכים ששיקגו ספגה בבית של ההורים. היהדות לא נתפסה שם במונחים של דת, אלא הייתה תפיסת עולם שמקדשת את תיקון העולם. חיבור הערכים החיוביים של היהדות והפמיניזם מאפשר לשיקגו להיחלץ מההרגשה של השוליות ושל האחרות שקשורות בזהות הנשית והיהודית שלה. השילוב ביניהן מאפשר תיקון עולם לא רק במונחים של מעמד הנשים, אלא הוא חתירה להקלת הסבל האנושי כולו, וליצירת שלום וכבוד הדדי בין בני אדם. בסדרת עבודות מחט מאוחרות יותר, ששמה החלטות תפר בזמן, שיקגו המשיכה את הקו החיובי של קשת שבת. היא הציגה בה דימויים של ערכים חברתיים עתיקים, כגון משפחה, אחריות, סובלנות וזכויות אדם, מנקודת מבט רב-תרבותית ועכשווית. באחת היצירות בסדרה, שיקגו השתמשה בפתגם האמריקאי Bury the Hatchet, שהמשמעות המילולית שלו היא לקבור את הגרזן, והמשמעות המטאפורית שלו היא להתפייס. מנהיג נוצרי, מנהיג מוסלמי ומנהיגה יהודייה משאירים מאחור את המחלוקות וקוברים את הגרזן. גם כאן, לאישה היהודייה שעטופה בטלית, יש מקום מרכזי וחשוב בקידום השלום בעולם. בשנים האחרונות יצרה שיקגו עבודות נוספות שכוללות נושאים יהודיים וגרסאות משלה לחפצי קודש. עם היצירות האלה נמנים כוס משותפת לאליהו הנביא ולמרים הנביאה, וכיסויי מצה שעליהם הדמויות של יוכבד, בת פרעה ומרים. כאן שיקגו חוזרת לתפקיד שהיא מילאה במסיבת ארוחת הערב, לכתוב את ההיסטוריה, להאיר את ההיסטוריה הנשית ולקרוא את המסורת העתיקה, במקרה הזה היהודית, ברוח פמיניסטית. הגענו לסוף השיעור.
בחנו בשיעור את המסלול שעשו 2 מהיוצרות החשובות שהובילו את האומנות הפמיניסטית של שנות ה-70, מרים שפירו וג'ודי שיקגו. ראינו איך אצל כל אחת מהן הרקע היהודי הסמוי שבעבודות משנות ה-70 נהפך לגלוי ביצירות שמשנות ה-80 ואילך. שתיהן מחברות בין הזהות היהודית לזהות הנשית. עם זאת, הן מציגות נקודות מבט שונות כשהן מתייחסות ליהדות שלהן. שפירו מסתכלת על היהדות מבעד לעדשה תרבותית יהודית, שממנה היא שואבת את אילן היוחסין האמנותי שלה. בשילוב שהיא יוצרת בין היהדות לנשיות, היא מכוננת את הזהות האישית שלה, אישה, יהודייה, אם ואמנית. שיקגו לעומת זאת ממשיכה קו אקטיביסטי מאוד וישיר מאוד שמאפיין אותה. היא מחברת בין הזהות הנשית לזהות היהודית, חיבור שמציין אחרות וקורבנות מצד אחד, ומצד אחר זה חיבור שיכול להביא לעולם צדק חברתי ושלום וליצור תיקון עולם.